טוב. מורנינג מתוקות, בוקר אור לכל הווייברים. אני אלכס מולקי. גוד מורנינג. בלון מלא באהבה. פיצוץ של בוקר. אמילי, גוד מורנינג. היום חברים אנחנו קופצים לקאטריקס לעבוד על שיר. חברים, אני סיימתי את היום שלי. מצטער שיצא ולוג קצר. האמת זה בגלל שעבדנו על השיר ורצינו להתקדם. מתקדמים, מתקדמים. You will see it. זה הולך להיות תורף, זה הולך להיות פסיכי. מעניין אותי איך יצא הקליפ, איך יצא השיר. התוצר הסופי. השיער. תסתכלו עליו. Look at this. זה הולך להיות השבוע האחרון שאני עם השיער שלי. חכו לזה, אני ממש לחוץ הייתי אומר, בגלל שאני לא יודע איך באמת יצא לי השיער. אם אתם לא יודעים, אני נהנה לכל אתגר, אבל אני זורם על זה! You feel me down! אני מקווה שיצא טוב. הולך לצבוע את השיער! ודבר נוסף מתוקות, אם יש לכם שאלות שאתם רוצים לשאול ולא ידעתם עליי, זה הזמן. אני אעשה ולוג שאלות תשובות, דברים שאתם רוצים לדעת עליי. היום הפעמון חברים הולך לתליה חזן. תודה תליה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. מי שרוצה לקבל גם עדכונים חמים ממני, אתם מוזמנים להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולהגיב למטה בתגובות כשסיימתם. אני עובר על זה. נתראה בבלוג הבא מתוקות. אז החורף הגיע ואיתו הקולקציה החדשה שלנו, קולקציית מייבב מוצבת בסטייל. הקולקציה זמינה עכשיו באתר שלנו בכתובת mywebshop.co.il. הקליקו על הקישור.